בין אנו, אנחנו עדים לתופעה כאובה. רוצים להיות בין תורה וגם מודרני יחד. הבעל רוצה אמנון בתוירה, ואולי גם האישה, כשניסית לו, היא אמרה, כמו שאומרים כולם, אני רוצה בין תוירה. אבל לדבונני ולצעריני, האישה הזאת בוחרת בהסכמת הבעל להיות מודרנית, מודרנית בתלבושת קצרה שבאה ממקור התומה, מוד דה פריס, וחיים בעניין כיסא הראש והשייטל המודרני שאין בינו לגיל הראש בלוקיום. כיסא ראש זה של האישה צריך להיות באופן תנועה ביותר, ובבונסינו הרבים, בבתים רבים ואצל נשים רבות, נהפך להצגה מודרנית באורכו ובצורתו. והאישה הזאת לא נראית כאישת בן תורה, ולא נראית כאישה חרדית, אלא כאחת השחקניות מן הרחוב התחתון, לא כבת ארצנו הקדושה, אלא כבת פריז. והוא מטעם הצניעות, כי אמר חז"ל, טעם ויישאר בו. אבל איזה זיוף הוא זה שמחסים הפעלות בפי הנוכרית כזאת, שעוד מגרי היתרים יותר מפעלות עצמם. איזה זיוף הוא זה, והם ביודם ואולי גם בלא יודם, נוטים ומחטיאים את החרם. מכניסים את הרחוב ואת הסביבה ללף החמור שלא יסירי אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. עוד לי בזוק להזיק ולהפריע בעניין הליכת הנשים והבנות לעבודה למשרדים ולבוקס הרשת. מקום שישנם יהודים מושחתים אשר להעלות פה על הבימה כל הניסיון שיש לנו בזה. אבל בקיצור, הניסיון מכמה שנים, וזה הנקודה הכי מסוכנת בפי מספיק, ירידת המוסר. ישנם מקרים ועשרות ומאות שבותי ישראל נחרבו על ידי נשים ובנות שהלכו לעבודה במקומות לא בדוקים, במקומות לא סבירים. ומשביע אני אתכם שכל אף ואין עליהם לדרוש בשבע דריסות וחקירות, רק בשעתך גם כן שיסימו לאיזה מוקם הווידי שיהנו כל מכל חשש לאבדון המאפש של הבת והאישה. אתם, בנות ישראל, ידעתם הפסוק בישעיהו ג' יען, תגאוו, נתגאו, בנות ציון, ותלכנו נטועות את גאון ומסקרות עיניים. וישעיהו הנביא מתאונן ומתעצב מהו הסוף של בנות אלה, בשעת החורבן. והוא ישעיה ענו ויקור להם ואים אליהם. עשו תשובה עד שלא יבוא עליכם השונים. ואינני רוצה לצטט הסוף אמר המבויר שם. ואיסה במדרש בפרשת מצורע. מה זה מסקרות עיניים והם מתקנות עיניהם בצבע שחור על עיניים. וגם הוא חותם בריבו בושם כדי להמשיך אין זרים עליהם. ועוד מכשולים כאלה במלבושי ותכשיטי הבנות. והוא אומר, הקודש ברוך הוא לישעיה הנביא, מה אילו הבנות עושות כאן, דבצין הקדוש בירושלים מר הקודש. לצערי ולדבוני, מכה זו של סיקור עיניים, השתה מאוד בין הבנות, בנות ישראל, אם אתם רוצים פעם לבנות בית, ושיהיה לכם הזכייה מן השמיים, בנים ובנות תלמיד החכומים, תחדלו ממה שהוא סתירה לכם.
בנות ישראל, נשי ישראל, עצרו לובה, שיהיה מחלם ותחייה לנצחיים.